אני יודעת מה מגדיר אותנו שאנחנו אוהבות את התחום שלנו, זה שאני לא יודעת עכשיו איך אני נותנת לה את הציפורניים האלו. אני מרגישה שזה שלי. אתן מכירות את הציירים האלו שמציירים תמונות ושמים אותם במוזיאון ומוכרים את זה? איך הם יכולים? איך הם יכולים? מזל שאני מתעדת את העבודות ואני לא נפרדת מהם לגמרי, ומשהו נשאר אצלי. הלקוחות תמיד חושבות שאני מפגרת, שאני לא נורמלית, אבל הן כבר מכירות אותי, לא החדשות. אבל כשהעבודה יפה ואתן אוהבות את מה שאתן עושות, מאוד קשה להגיד ליד כזאת ביי. פשוט קשה. אנחנו עובדות על זה שעה, ואנחנו מקשטות, ואנחנו נהנות מהתוצאה, ואנחנו מקבלות כסף. כן, כן, תגידו את זה, אל תתביישו. ואחרי זה אנחנו צריכות לתת את זה, וזה דבר שכואב, וזה אומר שאתן אוהבות את העבודה, ואם אתן מרגישות ככה, שלא תעיזו לפרוש מהתחום. אני יודעת שכולם חושבים שאני קצת משוגעת, אבל לא באמת אכפת לי, כי רק אני יודעת. לא חשוב אתמול, לא חשוב מחר, הכל אותו דבר. היי בנות, אז העליתי לערוץ את בייבי בומר, ורציתי להראות לכם בייבי בומר עם אפקט הזכוכית, שזה יוצא ממש ממש יפה, זה משדרג את זה המון. אני שמה כמובן אפקת מייקאפ ואפקת אקריל לבנה, מעט גליטרית, ועליה אני שמה את הזכוכיות ממש בתפזורת איך שבא לי, וזה יוצא ממש מהמם. עוד דבר שהלקוחה הזו ספציפית מבקשת, והיא מבקשת תמיד באופן מיוחד, הרבה לקוחות גם רוצות, אבל הן לא עומדות על זה כמו שהיא עומדת על זה, כי זה מאוד מאוד חשוב לה. היא מאוד אוהבת ציפורניים דקות. היא לא אוהבת ציפורניים אבות. עכשיו, בגלל שאני גם מסתכלת על הלקוחה, שזה משהו מאוד חשוב שאתן צריכות לקחת בחשבון, אם יש לנו לקוחה שהיא קצת קשת יום, עובדת בשתי עבודות, מטופלת בילדים, עושה עבודות בית, ציפורן דקה לא תתאים ללקוחה כזאת. אל תתעקשו לעשות ציפורניים כמו במגזין. אנחנו לא עושות ציפורניים למגזינים. אנחנו צריכות לעשות ציפורניים ללקוחות שהציפורניים יהיו עמידות להן. זה מה שחשוב, זה מה שהלקוחה תזכור ברגע שהיא עוזבת אתכן וחוזרת לאחר 3 שבועות חודש. אז קודם כל אני שמה לה את האפקת מייקאפ, אפקה מתקנת. תסתכלו כמה הכדור שלי קטן. ממש כדור קטן, עוד כדור, תראו את הגודל, רק לתת לה את הרקע הוורדרד על מצע הציפורן. למשל, אם תחטטו ככה בערוץ ותחפשו את הבייבי בומר הקודם, אז אתם תוכלו לראות שאני עשיתי כדורים יותר גדולים ועבים. אז פה אני באמת, מה שחשוב לי זה רק לתת גוון ולא לתת אובי. את האובי הנדרש ומה שצריך אני אתן בהפקת אקריל, אבל כרגע אני משתדלת כמה שפחות לתת אובי, כי אני רוצה שהלקוחה תקום ותחייך ולא תתעצבן שהציפורניים עבות. נכון שאני תמיד אומרת לכם שצריך אובי מסוים, אבל עדיין תמיד לבחון מי יושבת מולכם, איזו לקוחה. והלקוחה שיושבת מולי היא לקוחה מאוד מטופחת, מאוד אסתטית, אז אני מניחה שציפורן דקה היא אישה שתוכל לשמור על הציפורניים בצורה הכי טובה שיש. אז אני ממשיכה, תסתכלו על הכדור, כמה הוא דק. אני מניחה, יש לי זמן לגרד באף, אוזן ימין, אוזן שמאל, וזהו, והיא קיבלה את הגוון המתאים. אני לא מוסיפה עוד, אני לוקחת קצת מהאפקה הלבנה,
לא צריך הרבה. תראו איך אני שומרת על הציפורן שעדיין לא תהיה אבה. ואני, איך שהיא האבקה רטובה, אני כבר עם המכחול מניחה את הזכוכיות בצורה כזאת. וזו הציפורן האחרונה. הלקוחה רצתה ציפורני שפיץ. אני לא כל כך אוהבת את השפיץ על ציפורן קצרה. אני חושבת שהשפיץ יפה על ציפורן ארוכה. אז שכנעתי אותה שאנחנו נעשה אותם עגולות, ובמילוי שהן יהיו טיפה יותר ארוכות, אני אוכל יותר לחדד לה. עכשיו, פה האזור הזה, אם תסתכלו טוב, הוא טיפה מת, אין לו גוון. אז ההפקה, ההפקת המייקאפ, נותנת המון, המון גוון. אף אחד לא יודע שיש לה כאן מייקאפ, אבל תראו איך אני לוקחת את הכדורים. זה מאוד חשוב לי שתסתכלו, אתן רואות? יש דקות, אין אובי. אני מוסיפה עוד טון של צבע. תדמיינו שאתן שמות מייקאפ על הפנים, ואתן עובדות בהדרגה. לא לוקחות ישר את הצבע ומורחות על הפנים, שלא יהיה מסכה. מה שחשוב כאן, ושאני רואה את זה באמת בהרבה מאוד סרטונים, שבנות משתמשות בהפקת מייקאפ ושמות על הציפורן, וזה נראה כמו מסכה, פשוט מסכה, וזה לא יפה. מה שיפה זה טבעי, זה יותר טבעי. גם היום הכל הולך לכיוון הניודים, גם בצבעי לקים, גם באיפור, המון המון דברים הולכים לכיוון הטבעי, שזה הכי יפה. אם זה יתייבש לי פה, מעט נוזל, ממש ברפרוף, לא לשים הרבה נוזל, כי מי שלא יודעת, עודף נוזל אקריל מצעיב בנייה. ואני לוקחת את הזכוכית, ובזה סיימתי. עכשיו מה שנשאר לי לעבור, זה להפקה שלנו, הפקת עבודה, ולבנות. אז איך אני בונה על הבייבי בומר? לוקחת כדור, מניחה אוזן עם השפיץ של המכחול, אוזן, ומחליקה, מחליקה, מחליקה. עכשיו, הפרנץ' פתוח, אני חייבת לשים שם הפקה. וזה השלב שהלקוחה מתחילה להזדעזע, שהיא רואה שהציפורן שלה הולכת ומתנפחת. אבל אז בשלב הזה אני מרגיעה אותה ואני אומרת לה שלא תדאג, כי אחר כך אני משייפת, אבל אני כרגע חייבת לחסות כדי שבשיוף אני לא אפגע במה שיצרתי. אז אחר כך אני משייפת וזה יהיה לה בסדר. אז אני ממשיכה, כדור, אוזן. מישהי פעם שאלה אותי למה אני בונה עם הפקה מעל מה שעשיתי, מעל הבייבי בומר, שהיא ראתה סרטונים שלא בונים מעל, שמשייפים את זה ישר. אני לא אוהבת לפגוע במה שיצרתי, ולפעמים בשיוף אני יכולה לפגוע במרקם, במיזוג של הצבעים שעשיתי, וההפקה הזאת בעצם שומרת לי על זה. אז אני מניחה אותה ואז אני משייפת ומעצבת את הציפורן כשההפקה הזו מונחת כבר על הציפורן, ואז אין מצב שאני אגע בקרקעית, שבעצם זה ההפקה המתקנת, הפקת המייקאפ, ובמיוחד, במיוחד, הפרנש. אבל גם, בנות, אל תיבלו, אם במקרה שייפתם ונגעתם, אז תמיד אפשר טיפה להוסיף, ושוב לשים חומר, אל תלחצו, מה שחשוב זה אל תלחצו. אז אני ממשיכה, אני לא אראה לכם את היד השנייה, אני אחזור אליכם כבר עם השיופים, זה האצבע, ואני אראה לכם גם את האגודל, ששם צריך קצת יותר חומר. זה מתקבל כל כך יפה, פשוט מהמם. יופי, מרבטת יכולה שאני זה שם.
אז אני מתחילה עם ראש קטן, כמו שאתן יודעות, זה הראש שמבחינתי, אני לא סומכת על היד שלי, אפילו שיש את הראש קרחת, ובעצם אני מפרידה את האקריל מהאור. כמו שאתן רואות, האקריל עומד באוויר. עם הראש הזה אין מצב שהאקריל יתרומם לה. ואני ממשיכה ליד השנייה. והלקוחה שלי עדיין היסטרית מהאובי של הציפורניים. ואני מרגיעה אותה ואומרת לה שהכל יהיה בסדר והם יראו לאהבות וטבעיות ויפות. אני מסיימת עם הראש הקטן ולוקחת את הראש קרחת, וכמו שהסברתי לכם בסרטונים הקודמים, בעצם אני לא יודעת אם הסרטון הזה עלה כבר לערוץ, אבל כמו שאתן רואות יש לי כמה ראשי שיוף קרחת, גם את הכסף וגם את הזהב. ההבדל היחידי זה רמת השינון והאובי. ולשאלה שלכם, למה אני משתמשת רק בזהב? מסיבה הכי פשוטה, הוא פשוט פתוח לי על השולחן. אני לא אקח סתם עוד ראש קרחת ואני אשאיר אותו אצלי. אז אני עובדת עם השינון הגס, כי אני עובדת מהר ולי יש פחות סבלנות לעדינים. אבל אם את בתחילת הדרך, אז אני כן ממליצה לך לעבוד עם הראש שינון העדין, וככה את גם פחות חוששת ויותר בטוחה. אז מה שאני עושה כרגע, אני מחליקה את כל האקריל, מדקקת אותו, טיפה גונבת בצדדים, כי הלקוחה, כמו שאמרתי, מלכתחילה היא רצתה שפיץ, ואני משתדלת לעשות אותם יותר צרות, אבל לא ממש שפיץ, כי הן קצרות לי מדי לשפיץ, וזה נראה פחות יפה בעיניי. יש כאלו שחושבות שלא, אבל בעיניי זה נראה פחות טבעי כזה. הלקוחה נורא חשוב לה הטבעיות יותר לציפורן. אז אני מעגלת אותם יותר, אבל אני מצרה אותם יותר. אז מי ששאלה אותי איך אני עובדת עם הראש והוא לא קופץ, קודם כל יש לי את התמיכה, גם פה שאני מחזיקה לה את היד, וגם הזרת שלי שהיא על הידיים שלי, כי אני ראיתי הרבה בנות ששמות את הזרת שלהם על היד של הלקוחה להרפות, וזה לא טוב, זה לא נכון, רק על שלכם, אתם לא נוגעות בלקוחה. ואני גונבת מהצדדים ואני מצרה את הציפורניים ומדקקת אותם. אני אחזור אליכם על מנת שלא נשען כאן בסרטון והוא יהיה ארוך מדי. אני אחזור אליכם ברגע שאני אסיים, אבל זו הדרך כמו שאתן רואות, בדיוק כמו שעשיתי את הזרת, גונבת בצדדים, מדקקת, טיפה מעגלת. פשוט לא רוצה לעבוד יותר מדי קשה עם הפצירה. הפצירה בעצם אני משאירה אותה, את הפצירה ואת המגה גטו, לפינישים הסופיים. אתן רואות את הציפורניים, ראיתם את האובי של האקריל שהיה לה? איך, תסתכלו כמה הם דקות, תסתכלו. זאת אומרת שאין שום בעיה לעשות את הבייבי בומר והוא לא חייב להיות עבה. האובי צריך לבוא לידי ביטוי רק פה. זה נקודת השבר של כל ציפורן. כאן הן חוטפות את המכה, מקבלות את המכה, וזה נשבר. לפעמים זה גם נשבר להם בציפורן הטבעית. פה זה אמור להיות דק, פה זה אמור להיות דק. זה וזה לא קשור לזה. כמובן שיש עוד נקודות שהן מאוד חשובות, כמו קו האיזון כאן, כשאנחנו מורידים את החלקים האלו, אבל את זה אני כבר אסביר בסרטון אחר שאני אדבר על שיופים. הרבה מכן ביקשתם מאוד מאוד לדעת על אופן השיוף. אבל מה שהיה חשוב לי להראות לכם, תסתכלו שהציפורניים לא עבות ולא דקות מדי. ומה שנותר לעשות זה רק לשים טופקוט, שהלקוחה תאשר לי ותגיד לי שהכל בסדר. אני מבחינתי, גם אם אני 20 שנה בתחום, תמיד אני אסיים את העבודה ותמיד אני אשאל את הלקוחה, תסתכלי אם הכל בסדר. זה לא בושה, לא צריך שיהיה כאן שום אגו, גם אם את מקצועית, סופר מקצועית, תמיד לשאול את הלקוחה, היא קובעת, היא משלמת, היא ממרוצה. לפעמים הן רואות משהו שלא נראה להן, אפילו שאת חושבת שזה יפה, בעיני הלקוחה זה לא יפה. אז עכשיו הלקוחה תסתכל על הציפורניים שלה ותגיד לי אם היא רוצה משהו
לשנות, לעשות. זה בסדר. יופי. אז אני רק מהבקט, ובואו נראה את העבודה, כי הטופקוט בעצם יראה לנו את העבודה. כמה אני מתה על האפקט של הזכוכית, כמה הוא משדרג לנו פשוט הכל. יוני מתה. די, אני מתה, די. שהילד שלך לא נבהל ממני. יוני מתה, אני מתה. תראו, יוני מתה. תראו, תראו, תסתכלו. תראו, תראו. ענת שמה יד על הכתף שלי שאני ארגע. תראו איזה מדהים זה. קצת, הייתי חייבת לזרוק לה קצת על השקט הזה, כי היא מאוד, הלקוחה מאוד אלגנטית, והיא מאוד אוהבת עדין. אבל היא אמרה לי, הבייבי בומר קצת יהיה לי יותר מדי שקט. אמרתי לה, אני אזרוק לך את האפקט זכוכית. היא בהתחלה חשבה שזה המראה. אז היא קצת נבלה, אבל לא, זה הזכוכית. וככה, רצועות ממנו משדרגים את הבייבי בומר. למי שלא אוהבת אותו יותר מדי שקט, ובאמת הסרטון הקודם שהעליתי בערוץ, הוא היה רק עם הבייבי בומר, על ציפורן מרובעת וקצרה, וזה קצת יותר עם, איך אני אקרא לו, גם אלגנט, גם קצת יותר רואים אותו, יותר חיים הוא נותן. זכוכית פשוט מדהים, האולטרה שלו. נכון, חיה? מה זה מדהים? זה לא מילה. אני ממש, אני כשאני קיבלתי את הזכוכית... גם אני מתה. גם אני מתה. זה פשוט נראה מדהים. כן, תראו, תסתכלו, תראו איזה יפה. תוכל להכניס את היד למכונה. ואני אמרח על היד השנייה. פשוט מהמם. תראו כמה שזה יפה, כמה שזה עדין, והכי חשוב, תראו, תראו, תסתכלו על הציפורן, כמה שהיא דקה, מרוות את רואה, מאמי? כן. הכל בסדר, נכון? כמה שהיא דקה והיא לא אהבה. זה נראה שהיא דקה, כי אני שייפתי מכאן, אבל כל האובי נמצא לה פה והיא לא מרגישה את זה. אני הורדתי מכאן, הורדתי מכאן כדי שהצמיחה תהיה שקופה, כל החוזק של הציפורן וכל האובי שלה נמצא פה. סליחה מרוות, ותודה רבה על הסבלנות שאני מסבירה להם. הערכתי לנו קצת את העבודה בגלל הסרטון. שנהנתן, ונתראה כמובן בסרטון.